צדיקים כל יום זוכרים את יום מותם. כל הזמן מזכירים לעצמם, ובזה הם מתמלאים ביראת שמיים ובמלמלים את חייהם בתורה. אני השבוע הייתי באיזה אזכרה, ביקשו ממני לבוא לדבר, שבעה. באתי לשם, ואני רואה אנשים רובם מבוגרים. היה איזה 20-30 איש, אוהל כזה, גשם זלעפות בחוץ. אני רואה מבוגרים יושבים מקורבלים במעילים שלהם, ואני מדבר והם מסתכלים עליי, כאילו נפלתי מהירח, אבל אתה קולט שהם מבינים מה אתה אומר. כמעט בכיתי. אני אומר לכם את האמת, כמעט בכיתי. תעצמי, רבונו של עולם. יהודים. תראה לכם נראה, בגיל 60, 65, 70, 55. בואי נה, אתה במרוץ במעוף לכיוון החול. חברים, מרוץ. האדם רץ לכיוון הסוף. ואני מסתכל עליו, בואי נה, מה הוא עושה בחיים שלו, האיש הזה, מסכן הזה? הוא בקושי מכיר את הקדוש ברוך הוא, הוא לא יודע מה זה שבת, הוא לא יודע מה זה תפילין, הוא לא יודע מה זה חג, במובן האמיתי של חג. סוכות, חנוכה, אין משמעות, אין תוכן. הוא לא יודע מה זה לימוד תורה, מה הוא עושה עם החיים שלו כל היום? בא הביתה, הולך, חוזר, משחק, מעביר את הזמן. בואי נראה, איזה מסכן, איזה עני. לא, הוא לא עני, יש לו מלא כסף, הוא עני. אין עני אלא בדעת. אבל אתה אדם שאין לו תורה זה עני. ודעת אלוהים תמצא. דעת רבותיי זה לא לדעת מדעי הרוח ולהיות חולי רוח. זה לא. רבותיי, דעת זה דעת אלוהים תמצא, זה למצוא את השם. ואני מסתכל עליהם ואני בוכה. ואני אומר, ריבונו של עולם, תראה,